בואו ניגש ונראה איך אנחנו יוצרים Storage מסוג Q. שימוש ב-Storage Q אנחנו נראה כאשר נעבור על נושא ה-Application Services שיש לנו באז'ור. כרגע בשלב הזה רק נראה איך אנחנו יוצרים את ה-Storage Q. ניגש לקיוז, נקרא לזה App001Q, ויש לנו את ה-Q ונראה בהמשך איך אנחנו יכולים להשתמש בזה, כאשר אנחנו נפעיל אפליקציה ששולחת אינפורמציה או איזשהו תעלה.